נגיד שלום לתת אלוף במילואים דני ון בירין, יושב ראש נקראים לדגל, לשעבר קצין מילואים ראשי. שלום לך. שלום, בוקר טוב. אז אנחנו באמת מתמודדים הבוקר אחרי הלילה הזה עם ההבנה וההפנמה שכל מקום שצהל יוצא ממנו, חמאס או גורמים שמזוהים עם האינטרסים והמטרות של חמאס, נכנס חזרה. מה לדעתך הפתרון? אנחנו צריכים לראות את, אני ממשיך את שאלתך, ולראות את הדברים בראייה קצת יותר היסטורית. אנחנו מדברים על סיטואציה שבכל מקום שבו צהל או מדינת ישראל נטשו שטח, אנחנו רואים מיד התבססות של ארגוני טרור, קיני טרור ומדינות טרור. זה היה נכון לעזיבת צהל את לבנון, וראינו מה שקרה שם עם חיזבאללה, וזה נכון כמובן ליציאה מרצועת עזה, וזה נכון לכל אותם תקופות שבהם לא פעלנו במכונות הפליטים ביהודה ושומרון, וראינו שצהל, הדרך היחידה שלנו לשמר את ריבונותה של מדינת ישראל ואת ביטחון תושביה, עוברת רק דרך שליטה צבאית בשטח. עד היום לא נמצא, אני לא מכיר פטנט אחר שעבד עד היום. מה לא הפנימו אצלנו בדרג המדיני והצבאי? כי זה לא מה שאנחנו שומעים נכון להרגע, כולל אגרי הלילה, שמסביר ברחל בתך עד קטנה עד כמה הפעולה היא כירורגית, ולא כזו שבאה חס וחלילה להשתלט על שטח, אלא רק לטפל בקיני הטרור שהתעוררו שוב. האם מדינת ישראל עושה נכון כאשר היא נותנת כל כך הרבה כוח לזירה הבינלאומית, שנכון להרגע נראית כמו בלתי ניתנת לריצוי? זאת אומרת, לא משנה עד כמה המחוות שלנו ועד כמה אנחנו משתדלים להראות שאנחנו לא מתעסקים בבלתי מעורבים, אם אפשר להגיד דבר כזה על עזה, עדיין בסופו של דבר ישראל היא האשמה. כן, אני מודה שאני לא מבין את האפולוגטיקה שבדברים של דובר צהל. אנחנו לא צריכים להתנצל. מה שנקרא, הרווחנו ביושר ובדם רב את הזכות לשמור על ביטחוננו דרך פעילות צבאית בתוך ברצועת עזה ובכל מקום שבו פועלים נגדנו. ואת הזירה הבינלאומית אנחנו מבינים כבר מזמן, ולצערנו, גם בהקשר של ידידינו האמריקאים, שיש למדינות אחרות, כולל ידידותיות, אינטרסים שונים אשר למדינת ישראל. והתוצאה שאנחנו רואים לנגד עינינו, שבכל פעם שאנחנו מנסים לרצות את הקהילה הבינלאומית, הייתי כמעט משתמש בביטוי הציני, לרצות את הפריץ, אנחנו מגיעים לאותה נקודה. אנחנו לא מצליחים לרצות, כי האינטרס של הקהילה הבינלאומית, לפחות האינטרס האסטרטגי האמריקאי, הוא בהקמת מדינה פלסטינאית. וכל פעילות שלנו שהיא נחושה, ושהתוצאה הסופית שלה תהיה הכרעת החמאס ברצועת עזה ושליטה מלאה צבאית בשטח, היא למעשה פוגמת בסיכוי להקמתה של המדינה הפלסטינאית. ופה אנחנו רואים למעשה את ההתרחקות של האג'נדות ושל האסטרטגיות של ישראל מול האלו של המדינות הידידותיות לה. אנחנו שומעים הרבה מאוד גורמים שאומרים לנו איפה שיש וקום, איפה שישראל לא נכנסת עם איזושהי תוכנית, עם איזשהו יום של אחרי בעזה, מיד נכנסת ארצות הברית וגורמים אחרים, ולכן מאוד חשוב שמדינת ישראל תגיד מה כן. אז איך אתה היית רואה את היום של אחרי ואת המה כן בהתחשב ביום כמו הלילה? זו שאלה, אני לא חושב שלאף אחד יש תשובת בית ספר מספיק טובה כרגע. אני יודע להגיד כמובן מה לא, אבל זה החלק הקל, לא מדינה פלסטינאית. זה צריך לומר בכל נחוש וברור. לצערי חלקים בציבוריות הישראלית ובפוליטיקה הישראלית עדיין לא מצהירים על כך. אבל ללא ספק דבר אחד חייב להיות, וזה שליטה צבאית לזמן לא מוגבל, עד שהנסיבות יאפשרו אחרת בכל מטווח רצועת עזה. אנחנו רואים איזה אפקט גם הפעולה הלילה למשל, מלמדת אותנו מה המשמעות של קיום מודיעין שטח בזמן אמת. איך אתה יכול להכניס כל הזמן את המחבלים למגננה, כאשר תחשבוי רק מה היה קורה אם עכשיו צהל היה בחוץ, יושב על הגדר על ציר רוברס, צריך להיכנס על פי מידע מודיעיני לבית חולים שיפה, איזה אופרציה היינו צריכים לגלגל שם, ועד כמה היא שונה כאשר אנחנו בשטח. לגבי קיומם של גורמים אזרחיים כאלה ואחרים שישלטו בחיים בתוך רצועת עזה, אני חושב שזו שאיפה שאנחנו צריכים להתחיל לחשוב ולממש אותה, אבל גם בטווח המיידי, אני חושב שגם השליטה, לפחות במקורות של המזון, של הסיוע, של כל מה שנמצא ברצועת עזה, צריך להיות בידיים של צהל, גם משיקולים ביטחוניים, וגם כדי לא לתת יכולת לחמאס לקום מחדש מתוך האפר שהוא נמצא בתוכו וההריסות שהם נמצאים בתוכו, ולקום מחדש כארגון שמנהל את הרצועה. וזה נדמה לי אחת המטרות המרכזיות שמדינת ישראל הציבה לצהל, וזה מיטוט שלטון החמאס.
אז אני רוצה ברשותך לקחת את זה אפילו צעד קדימה. אנחנו מדברים על שלטון צבאי בעזה. כולנו יודעים ששלטון צבאי יכול להיות גם מלחמת התשה לא פשוטה לחיילנו. ראינו מה קרה בבוץ הלבנוני. יש הרבה מאוד אנשים שמסויטים מהמחשבה הזו, שצהל יצטרך עכשיו באמת להתנהג כמו הגננת של ארגוני הטרור האלה בעזה. יכול להיות שצריך לדבר על התיישבות בעזה, כי אנחנו יודעים שבכל מקום שבו יש אזרחים, אז המציאות היא יותר, הנוכחות של צהל היא יותר כזו שהיא כאן להישאר, פחות העניין של פתיחת צירים, הדברים מתנהלים בצורה הרבה יותר נכונה. למה אנחנו מפחדים בכלל לעלות על בדל מחשבתנו את האפשרות הזאת, כאשר אנחנו רואים שיכול להיות שמבחינה לפחות ביטחונית זהו הפתרון הנכון ביותר והבטוח ביותר גם לחיילנו? אנחנו בכל זאת מבינים שאנחנו לא יכולים להיות לנצח עם לבדד ישכון, ואנחנו הולכים פה באיזשהו תהליך על קו מאוד מאוד דק שבין הרצון שלנו לשמר את הביטחון שלנו ואת הריבונות, שזה ודאי משהו שאי אפשר לוותר עליו, לבין בכל זאת היותנו חלק מהקהילה הבינלאומית, והעובדה שהקהילה הבינלאומית לא מאפשרת לנו אפילו את מרחב הגמישות, או מנסה לא לאפשר לנו, של להשלים את כיבוש רצועת עזה, עין ערך, עיני ערך, רפיח וכולי, מחייבת אותנו לעשות איזה ג'אגלינג מאוד מאוד לא פשוט, ואני חושב שהנושא הזה של התיישבות ברצועת עזה, זה משהו שאנחנו כרגע לא יכולים לפחות להציר עליו, כי זה ייצור, יהפוך את ישראל במידה לא מבוטלת למדינה מצורעת גם בעיני ידידותיה. אנחנו כן צריכים לגבש בתודעה הבינלאומית את האמירה שצהל ישלוט ביטחונית ברצועה, ואם תוך כדי תהליך השליטה הזה אנחנו יוקמו נקודות אחיזה בשטח כאלו אחרות, זה משהו שיכול להיות שבסוף ייצור איזשהו שינוי שקט בשטח. אבל לבוא ולומר היום בריש גלי שמדינת ישראל הולכת לכבוש את רצועת עזה ולהתחיל להתיישב בה, אני חושב שזה מהלך שאנחנו לא נצליח להעביר בדעת הקהל הבינלאומית, ואני הייתי מציע שכרגע לא נאמר אותו לפחות באופן מפורש. אנחנו מדברים על הגישה המתנצלת של צהל בכל הקשור לפעילות הזו בשיפה. יכול להיות שזה גם הדבר שנכון להרגע מנע אותנו 8 שבועות מפעילות ברפיח, על אף הדחיפות המאוד מתבקשת להיכנס כבר ולבצע את הפעולה הזו. אנחנו יודעים שהזמן הזה הוא מרכיב חשוב גם בגורלם של החטופים וגם בהמשך כיבוש ויעדי השגת המלחמה הזו. כן, ללא ספק. אני מוצא בעיניי, פחות כמי שמתבונן מהצד, טעם לפגם בכך שלא נקטנו באיזשהו עיקרון של רציפות, המשכיות ותקיפה הישר לתוך רפיח. אם זה בא משיקולים טקטיים של צבירת כוחות וסדק מילואים וכולי, אז כמובן צהל צודק בכך שהוא שוקל את שיקוליו. אבל בתחושה שלי יש פה גם איזשהו ערבוב של שיקולים מדיניים. הלחץ הבלתי פוסק להשלים עסקת חטופים, ולכאורה המשוואה שנוצרה שתקיפה ברפיח תרחיק את הסיכוי ליצור עסקת חטופים, והלחץ האמריקאי בהקשר הזה, אני חושב שהם הגורמים היותר דומיננטיים בהשהיית הפעולה ברפיח. וכמובן מזווית הראייה שלי המציאות היא בדיוק הפוכה. ככל שאנחנו נתקוף מהר יותר שם, נשלים את ההשתלטות וניצור לחץ הרבה יותר מסיבי על החמאס, אנחנו נקרב את האופן שבו נוכל לשחרר חטופים או בדרך צבאית או בדרך מדינית. כן, ומן הסתם זה גם משפיע על הזירה הצפונית שטרם נפתחה כנראה מאותן סיבות. אני רוצה ברשותך לעבור לנושא קצת אחר בתוך צה"ל, וזה נושא המינויים. הרמטכ"ל ממנה 52 לוחמים לתפקידים שונים במטכ"ל ובכלל בצה"ל, ואני רוצה לשאול אותך האם לדעתך, בהתחשב בנסיבות של תקופת המלחמה, של משבר האמון, הדברים שגולדפוס בשבוע שעבר, איך כל הדבר הזה מתיישב ביחד לפי ראות עיניך? אני חושב שיש מהלך שאנחנו כרגע רואים לנגד עינינו, שבאופן כללי מזווית הראייה שלי איננו נכון. הערבוב הזה שנעשה מצד אחד בין העמדות הפוליטיות של קציני צבא בכירים לבין ההתבטאויות שלהם בנושא גולדפוס למשל, שכמובן כולם מבינים שלא היה התבטאות שלא הייתה ראויה, ככל שהיא מביעה ביקורת כלפי הדרגים הצבאיים או המדיניים שמעליו, גם אם חלק גדול מאיתנו יסכים לחלק מהתכנים שיש שם. ואני חושב שגם כאן, כאשר אנחנו רואים שבר מדמם כל כך גדול בחברה הישראלית, באמון, חלק מהאנשים בהנהגה המדינית וחלק בהנהגה הצבאית, וברור שהיה פה מחדל
שצריך להיות מתוחקר לעומק. יש בעיניי טעם לפגם בשרשרת מינויים משמעותית וגדולה שנעשית בזמן לחימה על ידי אותם אנשים שבסופו של דבר ברור שחלקם יימצאו כאחראים ישירים למחדל, ואנחנו רואים את אותו דפוס של שרשור של מינוי אנשים שלצערי חלק מהזמן הם גם באו מאותה תפיסת עולם ומאותה השקפה. אז אני חושב שזה לא נכון לעשות את זה עכשיו, וזה לא אומר דבר על זכותו של הרמטכ"ל להיות זה שממנה את הקצונה הבחירה של צה"ל, אבל אני חושב שהתזמון כרגע הוא לא במקום. תת-אלוף במילואים דני ון בירן, יושב ראש נקראים לדגל, לשעבר קצין מילואים ראשי, תודה רבה לך על השיחה הזו הבוקר. תודה לך.